ערב טוב לכולם, קוראים לי דוד קסטרו. אני אשים לב על התחלה רכה ולימון זר. דיברו כאן הרבה על חשיבות של המשך התרגול ולהתאמץ הלאה, וחלק מהקושי או אחד מהתירוצים שהרבה פעמים זה מכביד, זה בגלל שהאדם מרגיש שזה לא דיבור טבעי, וזה נשמע מוזר בגלל שזה לא טבעי. ולכאורה עלה לי רעיון איך אפשר לבטל את ההרגשה הזאת. ושבעצם, למה זה נראה מוזר? כי האדם נלחם עם זה, נלחם להגיע לדיבור הזה. הוא מרגיש, זה לא הדיבור שלי, אני נלחם בשביל להשיג את זה. אני מחפש פה איזה משהו אחר, שזה לא טבעי. אבל ככל שמתרגלים את זה יותר בקריאה, או אפילו בקריאה לבד, נגיד מי שיקרא כל יום איזה חצי שעה, יקרא איזה דף, 2, אלון, אז הדיבור ייכנס בו חזק, ואז זה כבר יהיה טבעי אצלו, הוא לא יצטרך להילחם בשביל להשיג את המשימה. והיות והדיבור יבוא לו בקלות, בלי להילחם, זה לא ספונטני, אז הוא ירגיש שזה טבעי אצלו. ועוד משהו קצר, אני שמעתי סיפור שסיפרו אותו לאחרונה. היו שני מדריכי כשרות שהם היו צריכים לנסוע לדרום אפריקה, לג'ונגלים באפריקה. הג'ונגלים. וגילו זן חדש של דגים שהם היו צריכים לחקור ולבדוק את תנאי הגידול שלו ובדיוק מה המקור שלו. קנו כרטיסי טיסה, נסעו לאפריקה, הגיעו לשם, גם כן נסעו לכיוון היערות, הג'ונגלים. בשלב מסוים עצרו אותם שוטרים ואמרו להם שמכאן אסור לנסוע ברכב רגיל, כי כבר יש כאן אריות, נמרים, חיות מסוכנות, והם מכה אחת מעיפים את האוטו, שוברים את הזכוכיות ויכולים לטרוף בני אדם. בסדר. לא, אבל ממש. כן, בסוף. טוב, אז היה שם אחד כושי שהיה לו ג'יפ מוגן, אמר להם יש לי ג'יפ חדש, ישר מהאריזה, לקח אותם, באמצע הדרך נתקע אותו. הם נלחצו ללחץ מה עושים, מה יהיה, אבל הנהג היה רגוע, התרווח לאחורה, אמר זה מוגן, יש פה אוכל, יש פה ציוד, והסתובבו פה כאן עוד כמה רכבים כאלה, שגם כן עושים סיורים, וגלו אותנו. אז טוב, וחיכו, באמת הגיעו בעלי חיים, ניסו לתת מכות לאוטו, אבל לא הצליחו. ועד שפתאום הגיעו 3 דובים בגובה של 2.5 מטר בערך. וטוב, אז כבר הכושי ההוא נבהל, כי היה כתוב לו שדובים זה מסוכן. הם התחילו לתת מכות לאוטו, לשבור את השמשות, מכל הכיוונים, לא הצליחו. אז הם פשוט הרימו את האוטו, הרימו והורידו, בשביל לפצח את האגוז הזה. אז אמרו לו, מה נעשה עכשיו? אז הוא אמר, תעשו מה שהיהודים עושים, תצעקו לאלוקים, שהוא תמיד מושיע אתכם. אז טוב, באמת התחילו להתפלל לקדוש ברוך הוא שיציל אותם, שיוציא אותם מהבור הזה, מהמצב המסוכן הזה. טוב, ותוך כדי זה הם אומרים לו, תנסה להתניע עוד פעם את האוטו, הוא ניסה באוטו נדלק. הדובים קצת נרתעו מהרעש של המנוע, צפרו להם כנראה, הניחו אותו וישר נסעו משם וניצלו.